האומה היהודית, עם ישראל, העם ששינה את פני האנושות. מיהו אותו עם מיוחד? כיצד הוא גובש לעם? ומהו סוד תחושת הזהות שמאחדת בין כל היהודים באשר הם שם? על כל שאלות אלו ועוד, בהרצאתו של הרב זמיר כהן, עם נולד. אנחנו נתבונן בעזרת השם בכמה נקודות שנוגעות להיסטוריה היהודית, לגיבוש של עם ישראל כעם, מה שנקרא עם נולד, כיצד הפכנו להגיע לזהות הזו של כלל ישראל בכל מקום בעולם. נפתח בשני סיפורים. הסיפור הראשון שמעתי אותו מהחברותה שלי כשלמדתי בישיבת פורת יוסף, עוד בבחורתי. הוא היה בחור ארגנטינאי, מצוי מאוד שחבר'ה מארגנטינה, מבואנוס איירס, באים ללמוד עד היום, באים ללמוד בישיבות בישראל וחוזרים לשם כמנהיגי קהילות. והבחור הזה, בתקופת מלחמת פוקלנד, אני מניח שאתם זוכרים את אותה מלחמה, באפריל 1982, ארגנטינה סיפחה אליה את האיים, איי פוקלנד, שהיו תחת שלטון בריטי, ואף אחד לא ציפה שבריטניה תצא למלחמה כזו על איים מרוחקים, אבל זה פגע בכבוד הבריטי, ואז מרגרט תאצ'ר, שהייתה ראש הממשלה, נחשבה, קראו לה אשת הברזל של בריטניה, היא לא ויתרה בשום אופן, הוציאה צי של אוניות מלחמה, נלחמו והחזירו לעצמם את הכבוד ואת התהילה, יחד עם כיבוש האיים בחזרה. והבחור הזה שהייתי לומד איתו, היה באותה תקופה במתח, היה מצלצל למשפחה מדי פעם, לשאול מה קורה, זה בתקופת השלטון הצבאי בארגנטינה. בצבא היו גם חיילים יהודים, והקהילה היהודית הייתה גם היא חרדה, מה קורה, מה יהיה. יום אחד הוא הגיע לסדר הלימוד, כשאנחנו יושבים ולומדים מדי יום, הוא הגיע כשכולו מחוייך, ויש לו סיפור מדהים. מה קרה? זה היה בדיוק לאחר שהמלחמה הסתיימה. הוא אומר שהוריו סיפרו לו שהיום התקיימה מסיבת הודיה בבית הכנסת של אדם שעבר חוויה מאוד מיוחדת. יהודי ששרת בצבא הארגנטינאי, ראה שהמלחמה כבר לקראת סיום, אבל הוא לא יכול לסגת משדה המערכה. הבריטים שצנחו וכבשו ועברו מבית לבית, ממש חיסלו את כל החיילים הארגנטינאים, או שלקחו בשבי את מי שיכלו, אבל ממש הם נהגו בלי רחמים, במלחמה כמו במלחמה. והוא חייל ארגנטינאי ורואה שזהו המערכה האבודה, הם הולכים להפסיד. הוא הסתתר שם באחד הבתים, והנה הדלת נפרצה, וחייל בריטי פרץ קדימה עם רובה שלוף, הוא כבר היה בלי כדורים, הכל נגמר. במילים אחרות, אלה הרגעים האחרונים שלו. מה עושה יהודי כשמרגיש שיש לו שניות לחיות? אז הוא זעק שמה ישראל כדרכם של יהודים. שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, והוא מצפה לחטוף את הכדור. בעיניים עצומות הוא רואה שהכדור מתמהמה. הוא פקח את העיניים ורואה את החייל הבריטי שעומד לפניו, עומד נדהם, ושואל אותו באנגלית, אתה יהודי? הוא הנהן בראשו לחיוב, והחייל אמר לו, גם אני יהודי. בוא מהר. מיד לקח אותו וחילץ אותו, נתן לו מדים של חייל בריטי, וכך הציל אותו. אז אותו יהודי ערך מסיבת הודיה בבית הכנסת על הנס הגדול שהוא ניצל, הרי חייל אחר היה נכנס, הוא לא היה היום בין החיים. וזו שאלה מאוד מעניינת, כיצד ייתכן שחיילים, בני אדם, שבעצם באים כדי להילחם ולהרוג זה את זה, ברגע שהוא שומע שמדובר ביהודי, אבל הוא שייך לצבא של האויב שלך. אבל רגע, הוא יהודי, יש כאן משהו שהוא מעל הכל. אז בוא נראה איך אני מציל אותך. צריך להבין מהו הסוד היהודי הזה, של התחושה הזו, של הזהות, של האחדות בכל רחבי העולם. וזה בא לידי ביטוי לא רק ברמות כאלה, אלא גם בחיי היום-יום. בקיץ הקרוב עומדים לחגוג בכל רחבי תבל, כל הקהילות היהודיות, את סיום השס, מסיימים את הדף היומי. בהמון בתי כנסת, מדי יום יש שיעור של דף יומי, מתכנסים אנשים שעובדים לפרנסתם, לומדים דף גמרא, בדרך כלל מדובר בשעה, בשעה אחת מסיימים דף, כמובן שמי שמכין את השיעור לוקח לו הרבה יותר זמן כדי להכין, אבל הוא משתדל דף שלם בשעה אחת. וכך דף מצטרף לדף, לאחר שבע שנים מסיימים את הלימוד של כל התלמוד, כל השס. ואז יש חגיגות בכל רחבי העולם, בדיוק בקיץ הקרוב,
הזמן הזה מגיע, וכבר בארצות הברית שכרו אצטדיוני ענק כדי לחגוג את האירוע, בישראל יש ועדות שמתארגנות לקראת הדף היומי. מה שמסתתר מאחורי הרעיון הזה של הדף היומי הוא רעיון מבריק של הרב מאיר שפירא מלובלין. נתאר לעצמנו ישראלי שהוא יבואן, ולצורכי עסקיו הוא מסתובב הרבה בעולם, והוא משתתף באופן קבוע בשכונת מגוריו, הולך לבית הכנסת, לומד מדי יום דף יומי, הרי מסיימים מסכת, עוברים למסכת נוספת, הכל לפי סדר קבוע. הוא צריך כעת לצאת למשך 3 שבועות לארצות הברית, לעסקיו, משם הוא אמור לצאת לשבוע לסין, משם הוא טס להונג קונג, בקיצור, סיור של יותר מחודש. לכאורה, הוא הולך כעת להפסיד את הלימוד. בעוד חודש כשהוא יחזור, הם יתקדמו לפחות ב-30 דף. איפה הוא סיים ואיפה הוא חוזר, כדי לפגוש שוב. אבל, לאמיתו של דבר, ברגע שהוא נוחת בניו יורק, הוא נכנס לבית הכנסת הסמוך ושואל, באיזו שעה מתקיים כאן לימוד של הדף היומי? אז אם אין באותו בית כנסת, אומרים לו, הלך לבית הכנסת הסמוך. אבל תמיד הוא ימצא מקום שיש לימוד של דף יומי. הוא נכנס לשיעור, ומאיפה הוא מתחיל ללמוד? בדיוק מהנקודה שהוא סיים אתמול בשיעור בישראל. כי כולם לומדים באותו יום את אותו דף בכל העולם. ואז הוא ממשיך שם מדי יום, לומד את הדף היומי. לאחר 3 שבועות הוא צריך לטוס לסין. הוא נכנס שם לבית חב"ד ושואל, איפה לומדים כאן דף יומי? במקום שהוא סיים בארצות הברית, מאותה נקודה הוא ממשיך שם, וכך בהונג קונג. חוזר לישראל, נכנס לשיעור, ומצטרף עליהם בדיוק איפה שהוא סיים אתמול. וכך יהודים בכל רחבי תבל חיים במצב של כמין אחדות כזו. דבר שבא לידי ביטוי בהמון תחומים. תפסתי 2 דוגמאות, אבל המשמעות היא הרבה יותר רחבה ודורשת הסבר מה הסוד הזה של עם ישראל שמרגיש בכל רחבי תבל, שמה שיש לך יש גם לי, אנחנו מחוברים, אף על פי שאנחנו גדלנו במדינות שונות, יש לנו דעות שונות, מנטליות שונה, גם מראה שונה, אבל אחרי הכל, המאחד בינינו הוא גדול הרבה יותר ממה שמפריד. גם כאשר פנו ליהודים בכל רחבי העולם והודיעו להם שקמה מדינה, הרי זה פלא. שיהודים שחיים במשך קרוב ל2,000 שנה, הם ואבותיהם ואבות אבותיהם, השתרשו באותן מדינות, לפתע עוזבים את הכל, מוכרים את הנכסים בפרוטות ועולים לארץ. וזה לא משנה אם מדובר ביהודים שגרים במרוקו או בפולין, ברוסיה, בתימן, באוקראינה, באיראן, כל אלה שמעו, יש מדינה, ארץ ישראל חוזרת לקלוט את עם ישראל, מיד כולם אורזים הכל, מוכרים ועולים. גם כאן אנחנו רואים את הקשר המיוחד הזה שיש בין עם ישראל, והשאלה מה הסוד, מה גרם לעם ישראל להרגיש שכולנו עם אחד, כולנו מחוברים יחד, ואפילו כששייכים לצבאות שונים, אנחנו בעצם שייכים לאותה משפחה. כדי להבין את העומק שבדברים, עלינו לחזור למעלה מ3,000 שנים לאחור, כיצד בעצם גובש עם ישראל לעם? מתי הוא נולד העם הזה? משפחה קטנה, משפחת יעקב, יורדת למצרים, לאחר שאחד מבני המשפחה הפך להיות משנה למלך, הגיע לגדולה בישראל, אז כנען, היה רעב, והוא אומר להם, בואו לכאן, אני יכול להאכיל אתכם, לפרנס את כולכם, כולם ירדו למצרים. ושם, כמו שכתוב בתורה, ובני ישראל פרו וישרצו וירבו ויעצמו במאוד מאוד, ותמלא הארץ אותם. הם התיישבו בארץ גושן שם, ופרעו מחליט שהוא משעבד את כולם, הפך אותם לעם של עבדים. 210 שנים עם ישראל נמצא שם, המצב הולך ונעשה יותר ויותר גרוע, משעבדים אותם, לוקחים את ילדיהם, מטביעים אותם, מתעללים בהם, סבל נורא והיום. אפשר לתאר לעצמנו שעם של עבדים מגיע גם לשפל מבחינה נפשית, לא פעם גם מבחינה התנהגותית, כמו שהתורה מספרת, שמשה רבנו ראה 2 עיוורים ניצים. כשהאדם נמצא במצוקה, כל דבר קטן מדליק אותו, הוא בקלות יכול לריב עם השני לפעמים על דבר קטן. חז"ל אומרים שעם ישראל גם הגיעו למצב שהתחילו לעבוד עבודה זרה.
למדו את התרבות המצרית, כמה אתה יכול לחיות במקום מסוים, משורבד לאנשים ששולטים בך, ולשמור על הזהות העצמית שלך. התחילו גם לעבוד עבודה זרה, ירדו ממש לשפל. משה רבנו בא ואומר להם, אני נשלחתי על ידי האלוקים להוציא אתכם מכאן. פרעה מסרב להוציא אותם, ו10 מכות נוחתות על מצרים. אגב, במוזיאון ליידן בהולנד ישנו פפירוס מצרי מאותה תקופה, שבה איפובר, זה האדם שכתב את אותו פפירוס מצרי, מדווח על 10 קטסטרופות שנחתו על מצרים. הפפירוס עצמו קרוע, כך שלא כל התיאורים מופיעים, אבל לדעת פרופסור אמנואל ויליקובסקי, יש שם תיאור מפורט של 10 המכות מהצד המצרי. למשל, הוא כותב שם, הנהר הוא דם, דם בכל מקום, בני אנוש צמאים למים, אלה הם ממנו, אושרנו, מה נעשה? ביטוי מהסוג הזה. הוא מדבר על מכה שיקטה את כל בעלי החיים, ויש בתורה מסופר על מכה דבר, ועוד תיאורים מעניינים שמופיעים שם באותו פפירוס. על כל פנים, המצרים חוטפים 10 מכות, בסופו של דבר פרעה רואה שאין ברירה, מכת בכורות, הוא אומר להם, קום וצאו מתוך עמי, כמה שקשה לו לוותר על עם של עבדים, עם ישראל יוצא. אבל זה עדיין לא מספיק כדי לגבש אותם לעם, כדי להפוך אותם לבעלי זהות של אחדות, של אהבה, של דפוסי התנהגות ברמה גבוהה. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מתחיל להדריך אותם באמצעות התורה שהוא נותן לעם ישראל דרך משה, הם מקבלים שם הדרכה מעשית לכל תחומי החיים, מתוך מטרה לרומם אותם, להביא אותם למצב שתבין שיש לך ייעוד מיוחד בעולם. אתה צריך לשמש כאור לגויים. נראה כאן את המהלך שהוביל את עם ישראל להיות מישהו. וזה גם עונה על הרבה שאלות נוספות, מה שהרבה תמהים היום. מה פשר, נקרא לזה, ההתנשאות הזו, לכאורה, של עם ישראל על האומות האחרות? מה פירוש המילים, העם הנבחר? אז בואו נראה כאן את הדברים, כיצד היהדות מתייחסת לאומות העולם, וכיצד היהדות מתייחסת לעם ישראל. במשנה בפרקי אבות אומרים חז"ל, חביב אדם שנברא בצלם, שנאמר, כי בצלם אלוהים עשה את האדם. בניגוד גמור למה שיש שסבורים, שהיהדות כביכול רוצה לראות באובדנם של הגויים, שאלה חושבים שהיהדות היא גזענית, אז היא רוצה שיהיו רק עם ישראל, וחס ושלום כולם ימחקו. כשבודקים מה התורה עצמה אומרת, רואים שזו טעות גדולה. חז"ל מלמדים אותנו, חביב אדם שנברא בצלם, וזה לא משנה אם מדובר ביהודי או גוי, כל אדם באשר הוא אדם, הוא חביב כי הוא נברא בצלם אלוקים, שנאמר, כי בצלם אלוהים עשה את האדם. אם כך, אז מה פשר המילים אשר בחרבנו מכל העמים? ממשיכים חז"ל באותה משנה ואומרים, חביבין ישראל שנקראו בנים למקום, חיבה יתרה נודעת להם שנקראו בנים למקום, שנאמר, בנים אתם להשם אלוקיכם. המשפט הזה דורש הסבר. ברור שאין הכוונה שמי שברא את העולם הוא האב הביולוגי של עם ישראל. אז מה פירוש בנים אתם להשם אלוקיכם? ברור שהדברים לא כפשוטם. אבל הביאור הוא, מה מייחד בעצם בן מלך ביחס לשאר אזרחי המדינה? ברור שהמלך לא חפץ לראות באובדנם של אזרחיו. אזרחי המדינה הם חשובים ויקרים בעיני המלך. והוא רוצה שהם יחיו ויתקיימו ויהיה להם רק טוב. אבל מבנו המלך דורש הרבה יותר. אם אתה בני, זוהי זכות, אבל זה גם מאוד מחייב אותך. אתה לא יכול ללכת ברחוב ולנגוס בפלאפל. אדם מן השורה, אזרח רגיל שהולך ברחוב ונוגס, שיוכל. אבל אם המלך נוסע ברכבו ברחוב ורואה את בנו צועד ונוגס, הוא יקרא לו לסדר, הוא ינזוף בו, מה אתה עושה? אתה חייב להתנהג ברמה אחרת. אתה צריך לשמש כדוגמה לכל האנשים שמסביב, לכל האזרחים, שיראו לאיזו רמה האדם יכול להגיע. בן מלך צריך להתנהג ברמה אחרת. במשפחת המלוכה בבריטניה, למשל, יש חוק שהם לא יכולים לשאת לאישה כל אזרחית בריטית, אלא רק אם יש לה איזה תואר מסוים, אם היא שייכת למעמד מסוים, נשאל אותם, הם לא בני אדם? ודאי שהם בני אדם, והם אזרחים, והם יקרים למלכה. אבל חתונה זה כבר משהו אחר. יש כאן מדרגה אחרת שאתה צריך לשמור על הרמה, לשמור על המעמד. זה בעצם מה שמסתתר מאחורי המילים, בנים אתם להשם אלוקיכם. אין הכוונה לאב ביולוגי,
כמו שהוא האבא שלנו, הוא גם האבא של כולם, הוא ברא את כל הבריאה כולה. אבל הוא אומר, תזכרו תמיד שעליכם אני מתייחס כאילו שאתם הבנים שלי. במילים אחרות, אני דורש מכם יותר. אתם צריכים לשמש כדוגמה לכל העולם כולו. וכאן כבר התחיל המסר לעם ישראל, שאתם חייבים להיות מגובשים ביניכם לבין עצמכם, לדעת להתנהג על פי כללים מסוימים, ועל ידי כך אתם תתאימו באמת ותהיו ראויים לייעוד הזה. השאלה היא כמובן למה דווקא אנחנו? מה מיוחד בעם ישראל? למה הוא לא בחר בעם אחר? אבל חז"ל מסבירים שמאחר ובתקופה מסוימת כל האנושות עבדה עבודה זרה, והיה רק אדם אחד שלא רק שלא השתחווה לפסל, כמו כל העולם, אלא היה מוכן אפילו למסור נפש על קידוש השם. מי היה האדם הזה? אברהם אבינו. כתוב שכשנמרוד תפס אותו ואמר לו, או שאתה משתחווה לפסל כמו כולם, שעובדי עבודה זרה, או שאני משליך אותך לכבשן האש. אברהם לא ידע שהוא ינצל, והיה מוכן להישרף. בסוף הוא ניצל. 10 ניסיונות התנסה אברהם אבינו. לאחר שעמד בכל 10 הניסיונות, מודיע לו הקדוש ברוך הוא, כמו מלך שרואה גנרל שמוכן למות עבורו בשדה הקרב, אז הוא לוקח אותו ומאמץ אותו אליו. ואם הגנרל מת, המלך יכול לקחת את בנו ולומר לו, אתה תהיה במקום אביך אצלי. למה? כי אתה ספגת בבית את הנאמנות, את האהבה למלך, אז אני רוצה אותך איתי. ואם גם הוא ימות ויש לו בן והמלך חי 500 שנה, אז הוא ייקח גם את הנכד. כך אומר הקדוש ברוך הוא לזרע אברהם, יצחק ויעקב, אני רוצה שאתם בעצם תייצגו אותי. ואתם תהיו לי, אלה הפסוקים בעצם שמופיעים בכמה מקומות בתורה. אנחנו רואים כאן פסוקים נוספים שכולם סביב ציר אחד. ויתם לי סגולה מכל העמים, כי לי כל הארץ, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי. במילים אחרות הוא אומר, כל הארץ היא שלי, אני בראתי את כולם, אבל אני דורש מכם להתנהג ברמה אחרת, אני משייך אתכם יותר אליי. ומזה גם נלמד שכשרוצים לגבש את ילדי המשפחה לקבוצה אחת, כשרוצים לגבש חיילים מפוזרים לזהות אחת, כל קבוצה מפוזרת, כשאתה רוצה לחבר אותם, אתה צריך קודם כל לרומם אותם. לומר לו, ממך אני מצפה ליותר. נכון שכולם טובים וכולם חשובים וכל החיילים הם נפלאים ומצוינים, אבל ממך אני מצפה ליותר. אתה נכנסת ליחידת עילית, אתה נמצא ברמה מסוימת, ואני מבקש ממך שאתה תייצג את המקום שאתה נמצא בו בכבוד. ברגע שאתה נותן ייעוד לאדם גבוה יותר מאחרים, מבלי לפגוע באחרים, אבל אתה אומר לו, אתה שייך למקום יותר גבוה, ממילא אתה כבר גורם לגאוות יחידה, לסוג של זהות, וזה לא משנה אם האדם הזה נמצא כאן או שם או במקומות אחרים. כך גם ילדי המשפחה, יש היום בהרבה משפחות, מדברים רק על העתיד, אבל שוכחים את העבר. כמה חשוב לדבר עם הילדים, אתה יודע מי היה הסבא שלנו, מי היה הסבא של סבא שלך, לספר לו כמה דברים טובים הוא היה עושה, כמה אדם חשוב הוא היה, כמה היה נכבד, איזה פעילויות גדולות הוא היה עושה. כשילד מרגיש אני שייך לשורשים מאוד חשובים, אני מחובר לשושלת מאוד יקרה, מאוד מכובדת, זה גם מחייב אותו להתנהג ברמה אחרת, זה נותן לו זהות מסוימת, זה מרים אותו לדרגה שונה לחלוטין. אבל זה לא מתחיל ונגמר רק בדיבורים. לא רק במילים האלה, ויתם לי סגולה מכל העמים, כי לי כל הארץ, אני רוצה, סגולה זה כמו אוצר, אני רואה בכם כמין אוצר כזה, תהיו לי ממלכת כהנים, תייצגו אותי בעולם. זה בא לידי ביטוי גם מבחינה מעשית, כשבוחנים באמת את ההדרכה שעם ישראל קיבל, אז רואים שראשית ישנם זמנים מסוימים שאנחנו נדרשים לחגוג אותם יחד. כדי שנזכור שהיינו במצרים, אז יש לנו את ליל הסדר, כל המשפחות מתאספות. ולא סתם יושבים ואוכלים ושותים, אוכלים דברים מיוחדים, אוכלים מצה. למה? כי כשיצאנו ממצרים, הזדרזנו לקחת את הבצק עוד לפני שהוא החמיץ, אז אוכלים מצות. שותים 4 כוסות יין, כנגד 4 לשונות של גאולה שיש בתורה. נמנעים מאכילת חמץ. אלה דברים שכאשר עושים אותם יחד, מתגבשים, העם כולו מתגבש יחד. יהודי חי בארצות הברית, יהודי אחר חי בתימן, והשלישי חי ברוסיה, אבל שלושתם באותו לילה יושבים ואוכלים מצות. הם שייכים לעמים שונים לכאורה. הם 2,000 שנה נפרדו,
מאז שעם ישראל התפזר בין האומות, אבל יש עדיין מה שמאחד בין כולם. ובאמת, בישעיהו פרק ממתת כתוב, ונתתיך לאור גויים. כך אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, שאני רוצה שההתנהגות שלכם תשמש כדוגמה לכל האנושות. לכן לגויים יש רק 7 מצוות, 7 חוקים בסיסיים כיצד להתנהג, כדי שיוכלו לחיות חיים סבירים. יש שם 7 המצוות שהגויים הצטוו, הם נאסרו לעבוד עבודה זרה, גילוי עריות כמו אמו, ביתו, אחותו, אשת איש, צריך להימנע, שפיכות דמים, זו המצווה השלישית, האיסור השלישי זה רצח, עבר מן החי, הגויים אסורים להתייחס באכזריות לבעלי חיים, אם הוא רוצה לאכול בשר, מותר לו, הוא לא צריך לשחוט שחיטה יהודית, שהוכח מבחינה מדעית, הבאתי בספר המהפך את המחקרים על כך, שהשחיטה היהודית היא היחידה שאין בצער בעלי חיים אפילו לא שנייה אחת, בניגוד גמור במה שנראה במבט ראשון. הגוי לא מצווה ברמות כאלה, אבל אסור לו גם להתעלל בבעלי חיים, לקחת איבר ולאכול. אז יש כללים. זו המצווה הרביעית. החמישית, ברכת השם. ברכת במקום מילה כללת. לא יפה להגיד כללה, אומרים ברכה. כלומר, גם כשלגוי קורה דברים שמאוד מרגיזים אותו, מתרחשים לו אירועים שמעצבנים, למה האלוקים עשה לי? אסור לו לדבר דיבורי כללה כלפי האלוקים. זה נקרא ברכת השם. צריך לדעת שאלוקים יודע מה שהוא עושה. המצווה השישית, גזל. גויים אסורים לגנוב אחד מהשני, והמצווה השביעית, דיני ממונות. הם מצווים להעמיד מערכת משפטית שתדון דיני ממונות, כדי שלא יתרפו אחד את השני, שתהיה התנהגות נאותה, יהיו חוקים. אלה 7 המצוות שהגויים הצטוו בהם. לעומת זאת, לעם ישראל, אומר הקדוש ברוך הוא, מאזרחי המדינה אני לא דורש יותר מדי, אבל אני רוצה בעולמי עם שייצג תרבות ברמה הרבה יותר גבוהה. עם שישמש כאור לגויים, שיראו דפוסי התנהגות שהם ברמה אחרת. וגם מכאן נלמד, ברגע שאתה מרומם את הילד או את החייל או את העובד בעבודה, כשאתה מרומם אותו ואתה נותן לו להבין, אני רוצה אותך כדוגמה, אם הוא מפנים את הדברים, כבר הבאת אותו לרמה שונה לחלוטין. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, כך שנאמר במשנה. לזכות, יש לזה 2 משמעויות. משמעות אחת של שכר גדול, הרבה זכויות, אבל בהרו את זה גם מלשון זכות, מלשון זיכוך. כלומר, רצה לזכך את עם ישראל, לתת להם הנהגות שיובילו אותם למקום של עדינות אחרת, של רמה אחרת. בואו נראה כמה כללים שיש לנו בתורה, כמין תקנון כזה של עם סגולה, עד היכן הדברים מגיעים. ישנה הדרכה בתורה כיצד לאכול, מה ללבוש. התערבות אפילו במלאכות שלנו, נישואין. באכילה בעצם מה התורה מצווה אותנו? להימנע מבעלי חיים טורפים כמו אריה, נמר וכדומה, בעלי חיים מאוסים שיותר מדי נמצאים ברפש כמו חזיר וכדומה. אנחנו אסורים לאכול דם, בשר בחלב ביחד. לפני שאוכלים לחם יש לנו הלכה ליטול את הידיים ואז לשבת ולאכול. כלומר, יש כאן, כשמתבוננים על הלכות האכילה בעם ישראל, כבר רואים שיש כאן איזשהו סוג של הנהגה אצילה יותר. אומות העולם יכולים לאכול הכל, אבל הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, אתם רוצים לאכול בשר, אבל רק עדין. מה זה עדין? כמו כבשה, פרה, בעלי חיים צמחוניים, לא בעלי חיים טורפים, אוכלי בשר. כך גם בעולם העופות, אסור לנו לאכול עופות דורסים וכדומה. בעלי חיים מאוסים, אסור לנו לאכול אותם. יש בעלי חיים שאתה תכף קולט למה הוא נחשב מאוס, יש בעלי חיים, צריך יותר להתבונן בחיים הפנימיים יותר שלהם, מדוע נאסרנו לאכול גם אותם. בתורת הקבלה הדברים הרבה יותר מורכבים. המקובלים מסבירים שהגוף ניזון מהחומר, והנשמה מקבלת את הרוחניות שבמזון. אז אם אתה אוכל דבר שהוא לא כשר, אז יש כמין פגיעה כזו בממד הרוחני של האדם. וזה בתורת הקבלה. ברובד של הפשט, אומר לנו האלוקים, אתם תנהגו בהנהגה של מלכות, ברמה אחרת, אל תאכלו כל דבר. אתם יושבים לאכול, נטילת ידיים. אני מניח שהציבור כאן יודע שלפני כ-300 שנה, הייתה באירופה המגפה השחורה, שהכתה חללים, היו מקומות שחצי מתושבי העיר מתו באותה מחלה. מיליונים, על גבי מיליונים, מתו באותה מגפה. כרגיל, את מי האשימו? את היהודים.
מה זה קשור ליהודים? טענו שהיהודים הרעילו את בערות המים, הם שגרמו למגפה הזאת. מה הייתה העילה לטענה? על מה הם התבססו? הם טענו, תשים לב שבקהילות היהודיות אחוז המתים שואף לאפס. יש המתים, אבל לא הרבה כמו אצל הגויים. כנראה שהם הרעילו. מה התשובה האמיתית? למה אצל היהודים המחלה הזו לא השתוללה? יהודי קם בבוקר, על פי ההלכה, נוטל ידיו לסירוגין. נכנס לשירותים, אסור לו ללכת לעיסוקיו, צריך קודם כל ליטול ידיים, לברך ברכת אשר יצר. הוא בא לאכול לחם, הוא לא נוגע, לפני כן הוא לחץ יד של מישהו, הוא לא נוגס, אלא הוא נוטל ידיים. כלומר, ההנהגות של האצילות הזו, שהתורה לימדה אותנו, יש לזה גם השלכות בריאותיות. כי ככל שאתה יותר נקי, יותר סטרילי, כך גם אתה יותר בריא. בארצות הברית, המזון הכשר נמכר במספרים שהם בלי יחס לאוכלוסייה היהודית. יש המון גויים שאוכלים אוכל כשר בדווקא. לא מטעמי דת. כי התברר שהכשר הוא יותר נקי, הוא יותר בריא, ומהשיקולים האלה הם אוכלים. כלומר, אפילו מהזווית הזו אנחנו רואים שמה שנדרש מאיתנו זו הנהגה של אצילות. כך גם בלבוש. יהודי קם בבוקר, אומרת לו התורה, תזכור שאתה בן מלך. איך אתה עושה את זה? כתר על הראש. מניח תפילין, קושר את הרצועות. שוב, גם כאן בתורת הקבלה יש משמעות הרבה יותר פנימית. שמדובר בהערות שאדם מקבל לתוככי הנשמה, יש מחקרי הילה שמראים שצבע ההילה משתנה בזמן הנחת תפילין. אנרגיות כאלה שאדם מקבל. אבל אנחנו כעת מדברים מההיבט הסמלי יותר, מההיבט המצביע על ממלכת כהנים, שבמה זה בא לידי ביטוי. בבוקר הוא לובש גלימה כזו של תלית, שם כתר על הראש של תפילין. בחורה הולכת לקנות בגדים, אומרת לה התורה, אל תתלבשי כמו אומות העולם. יש לך לבוש שמייחד אותך, לבוש של צניעות. יש בנות שחושבות שהלבוש הצנוע חונק אותה. לאמיתו של דבר, מי שהתבונן למשל בצורת הלבוש של מלכת אנגליה, היא תמיד הולכת בלבוש מכובד, היא לא חושפת את עצמה. לא רק שהיא זקנה, מלכה גם כשהיא צעירה והיא יודעת לייקר את עצמה, אז יש לה גבולות איך להיראות. למה? כי הלבוש מכבד את האדם. והתורה אומרת לבת ישראל, יש כללים גם איך להתלבש. שוב, יש מה שמאחד בין כולם. יש מה שגורם להרגיש שאנחנו לא כמו אחרים. מלאכה. אומרת התורה, שש ימים תעבוד, ביום השביעי תשבות. יום בשבוע תיכנס לסוג של הרפיה, של מדיטציה, של שלווה. בנישואין גם כן, עם מי להתחתן, עם מי לא להתחתן. אבל לא רק מההיבטים האלה של ההנהגות של מלכות. גם בבן אדם לחברו ישנן דרישות, בואו נראה כאן בפסוקים שלפנינו, דרישות ברמות הרבה יותר גבוהות, מה שהתורה דורשת מאיתנו, כיצד להתנהג עם הזולת, והיא לא דורשת מאומות העולם. שוב, דבר שמגבש את עם ישראל לעם. נתחיל מתחילת הקטע של הסריקה כאן מתוך ספר תורה. לא תלין פעולת שכיר איתך עד בוקר. שכרת אדם שיעבוד אצלך? הבאת בייביסיטר שישמור על הילדים שלך? כשאדם עובד כמה שעות, והוא יודע שיש לי למשל 30 שקל לשעה, הוא מצפה, כשאני מסיים את העבודה והולך הביתה, אני חוזר עם כסף ביד. אבל מה קורה אם אתה חוזר הביתה, היית באיזה אירוע, ואתה חוזר ואומר לבייביסיטר, תודה באמת על השמירה על הילדים, אני אצור יהיה קשר מחר לגבי התשלום. איזו תחושה של אכזבה יש באותה שעה. בן אדם עבד, רוצה לראות את הכסף בסוף היום. אומרת התורה, לא תלין פעולת שכיר איתך עד בוקר. הוא עבד היום, תשלם לו היום. תתנהג במכובדות, זה רמה אחרת. לא תקלל חרש. אבל הוא לא שומע אותי, מה הבעיה לקלל אותו? אבל זה מוריד מהאישיות שלך. אם אתה מסוגל לקלל בן אדם כי הוא לא שומע אותך, אם הוא שומע, אתה נזהר לא לקלל כי לא נעים. ואם הוא לא שומע, אז אתה יורד עליו, פוגע בו, ככה מתבדח על חשבונו עם אחרים. אומרת התורה גם אל תקלל חרש, כי זה פוגע בך. זה מוריד מהאישיות, מהרמה הרוחנית שלך. ולפני עיוור לא תיתן מכשול. ברור שאין הכוונה לעיוור פיזי. זה ברור, עיוור פיזי כשהולך, ודאי שלא תזרוק לו איזה אבן שיפול. הכוונה גם במכשולים אחרים, ההיבטים הרוחניים יותר, אל תפיל אותו. לפעמים יש לאדם שיקול מסוים, חבר בא להתייעץ איתו. אני אשקיע בזה או בזה, ואתה יודע שאם אתה תייעץ לו הצעה טובה, אתה תפסיד מזה אחר כך. אז אתה מציע לו הצעה הפוכה כדי שאתה תרוויח. זה סוג שלפני עיוור לא תיתן מכשול. הוא סומך עליך, אל תטעה אותו. ויראת מאלוהיך, אני השם. למה הוא מוסיף את המשפט הזה?
כי יש דברים שנתונים לליבו של אדם, ואף אחד לא ידע. אני עושה את זה, מאיפה, אף אחד לא יעלה על זה, שעשיתי את העוול הזה, שהכשלתי אותו בעבירה את אותו אדם, או שהפלתי אותו באיזה עניין. לכן הוא אומר, ויראת מאלוהיך אני השם. כלומר, אני רואה מה אתה עושה בכל מקום. הוא ממשיך, לא תעשו עוול במשפט, לא תישא פני דל, ולא תהדר פני גדול. לא תישא פני דל, אתה יושב שיושב על כס המשפט, ואתה רואה בא מיליונר שיש לו 500 מיליארד דולר בחשבון הבנק, והוא תובע למשפט איזה לקוח על 500 שקל, והעורכי דין שלו באים, והאדם הזה בא עם ה-500 שקל. אתה כשופט רואה שמי צודק מבין שניהם, העשיר צודק. כי באמת, הוא רכש מוצר, צריך לשלם והוא לא שילם. אבל השופט יכול לומר לעצמו, האדם הזה עם ה-500 מיליארד, מה יעשה לו כבר 500 שקל יותר או פחות? האדם הזה מסכן, בקושי יש לו מה לאכול, אני אפסוק שהוא חייב לשלם 500 שקל? אומרת התורה, לא תישא פני דל. אם האמת שהוא צריך לשלם, אז אתה צריך לפסוק את האמת. לא בגלל שזה עשיר וזה עני, אתה תפסוק את הדין שלא כדין. אבל אתה אומר, כואב לי הלב עליו שהוא ישלם 500, כואב לך הלב, תן לו צדקה, תעזור לו אחר כך. אבל אתה חייב להוציא את הצדק לאור. על דוד המלך כתוב, ויהי דוד עושה משפט וצדקה והשם עמו. שואלים חז"ל, מה זה משפט וצדקה? משפט זה דין, צדקה זה צדקה, חסד. משיבים שכך היה דרכו של דוד. כשהיו באים לפניו שניים, הוא היה פוסק את האמת. אבל היה רואה שהאדם הזה מסכן, אין לו מאיפה לתת. כשהיה יוצא מבית המשפט, בוכה מאיפה אני אביא את הכסף, היה פוגש שם את דוד. היה נותן לו את הכסף, כך לך תשלם. אבל את הדין הוא היה פוסק לפי הצדק. ולא תהדר פני גדול. אתה יושב בבית המשפט, בא אליך שר בממשלה, או אדם מאוד מכובד, אז יש לך נטייה כזו, דווקא להתייחס אליו יותר. לא תהדר פני גדול. בצדק תשפוט עמיתך. לא תלך רחיל בעמך. כלומר, אסור לרחל על בני אדם. רוחל, מה זה רוחל? קונה מכאן, הולך מוכר שם. זה הפירוש, אדם שמרחל. שמע כאן, הולך מספר שם על זה, על גורם לקצרים בין אנשים. יש לו תענוג לדבר. לא תעמוד על דם רעך. אתה רואה שהאדם הזה נמצא בסכנה, עלול להפסיד משהו, עלול ליפול, תחלץ אותו. אני השם, גם כאן. לא תשנא את אחיך בלבביך. הוכח תוכיח את עמיתך, ולא תישא עליו חטא. לא תיקום ולא תיטור את בני עמך. אל תתנקם ואל תשמור בלב. ואהבת לרעך כמוך, אני השם. כמובן שבכל מצווה שנמצאת כאן יש להרחיב הרבה, אבל לקחתי כאן מדגם שוב לראות כיצד עם ישראל נדרש להתנהג בגינוני מלכות, ברמה אחרת. הרבה יותר ממה שאומות העולם נדרשו. וברגע שאתה לוקח עם או קבוצה, ואתה נותן לו כללים שמאחדים בין כולם, לתת לו את הזהות הפרטית והאישית שלו לדעת, יש לך משהו מיוחד, כולם טובים, כולם נפלאים, בלי לפגוע באף אחד, אבל אתה נדרש ליותר. בצורה כזאת אתה מביא אותו למקום שיש לו את החוויות המשותפות יחד, את הקשר שמאחד בין כולם. ממילא האחד מרגיש את כולם וכולם מרגישים את האחד. ישנה שאלה שנפוצה היום, הרבה עומדים בעולם על השאלה הגדולה, מהי סיבת האנטישמיות? הרי לכאורה עם ישראל היה צריך להיות העם שהכי לא יפגעו בו. אצלנו אין מלחמת ג'יהד, כמו שיש אצל המוסלמים למשל. להם יש מצווה, מי שלא מתאסלם צריך להרוג אותו. זו היא מלחמת ג'יהד. בנצרות כמה קהילות נשחטו ונשרפו בגלל שלא התנצרו. וביהדות אין דבר כזה. אפילו גוי שבא להתגייר, לא מקלים עליו את הגיור, רק אם רואים שהוא מאוד מעוניין באמת, כי גיור מבחינת ההלכה, גיור זה שינוי מהותי בנשמה. כלומר, מדובר בתהליך מסוים שהחלק הרוחני שבאדם עובר. ואם אין לו את הברית מילה, תבילה וקבלת מצוות, הוא לא עובר את השינוי הרוחני הזה. סתם הצהרה לא מגיירת את האדם, לא משנה אותו. לכן בעם ישראל לא מתלהבים לצרף. מין מועדון כזה, שמי שרוצה להתקבל למועדון היוקרה, יש תנאי קבלה. אם הוא יעמוד, בסדר, נקבל אותו בשמחה. אבל בודקים עד כמה הוא רציני. לא כמו אצל הגויים שרוצים שכולם יצטרפו אליהם ואפילו הורגים את מי שלו. אז כשיש לך עם שהוא לא פוגע באף אחד, הוא לא יוזם מלחמות אם לא לצורך הגנה. אני חושב שהצבא שלנו היחיד בעולם שנקרא צבא הגנה לישראל. שכל המטרה רק להתגונן, לא כיבוש, והמטרה להתגונן, זה מוטבע בעם ישראל.
והעם הזה, אתה רואה שהוא תרם לאנושות יותר מכל עם אחר. כמה יהודים קיבלו פרס נובל ביחס לאומות העולם? עם ישראל, מבחינה מספרית, הוא פחות מרבע אחוז. וכמה יהודים קיבלו פרס נובל? היו צריכים להיות אותו דבר, פחות מרבע אחוז. מתברר שלמעלה מ-22 אחוז ממקבלי פרס נובל הם יהודים. דבר שהוא לא הגיוני. עם ישראל תרם לאנושות בכל התחומים. יש ספרים שחוברו על כך, יש מחקרים שנאמרו, שאילולי עם ישראל, העולם היה נראה אחרת, מאוד ירוד, מאוד רדוד, מכל הבחינות, טכנולוגית, מדעית, תרבותית. עם ישראל תרם לאנושות, אז למה שונאים אותם? ההיגיון היה אומר שהעם הזה היה צריך להיות הכי אהוב בעולם. מהי סיבת האנטישמיות? חז"ל אומרים שכל מה שדיברנו עד עכשיו, זה מה שגורם לאנטישמיות. למה נקרא שמו הר סיני? כך אומרים חז"ל, שמשם ירדה שנאה לאומות העולם. יש סיבות נוספות, אבל נרמז במילה סיני, שמשם ירדה שנאה לאומות העולם. כלומר, ברגע שיש לעם ישראל זהות מיוחדת, ברגע שעם ישראל גובש להיות עם של ממלכת כהנים וגוי קדוש, הוא הפך להיות גם עם סנוי. יש כלל, קנאה מביאה לידי שנאה. כשאתה מקנה במישהו, אתה מתחיל לסנוע אותו. אבל אם עם ישראל מצדיק את המעמד של ממלכת כהנים וגוי קדוש, זה מפיג בהרבה את השנאה. אם עם ישראל באמת משמש דוגמה, הופך להיות אור לגויים, אז גם הגוי מרגיש, נכון שהוא עם סגולה, אבל הוא גם מתנהג ברמה אחרת. אבל אם אנחנו לא מתנהגים בייעוד שראוי, לא משמשים כאור לגויים, אלא יש גם בינינו רצח ואכזריות והתנהגות שאינה נאותה, אז אומות העולם טוענים, מה אתה מרגיש את עצמך? אתה מחשיב את עצמך לעם הנבחר, בפועל אתה לפעמים יותר גרוע ממני. זה עצמו דבר שיכול עוד לעודד ולהגביר את האנטישמיות. לכן גם בעניין הזה, כשלוקחים קבוצה, לוקחים את הילדים, לוקחים חיילים, לוקחים עובדים, ונותנים להם מעמד מיוחד, מרוממים אותם כדי שיהיה להם יותר מוטיבציה לעשות, תמיד צריך גם לחשוב על ההיבט הזה. שמצד שני, אתה עלול לגרום גם לקנאה בקבוצה הזו שעלולה להביא לידי שנאה. ואז זה עלול לגרום מחלוקות וקצרים. זה סתם לימוד מן הצד, לקח מן הצד, שצריך לראות איך באמת לעשות מהלכים כאלה בצורה נכונה, שמצד אחד אתה נותן את המוטיבציה ואת הגיבוש ואת הזהות הפנימית, את האחדות בין כולם, תרגיש שיש לך משהו מיוחד שאין לאחרים, אבל יחד עם זאת גם לא לנקר עיניהם של אחרים שיבואו לידי שנאה וקנאה. אצל עם ישראל, כשבאמת משמשים כאור לגויים, כמו בזמן שלמה המלך למשל, אז אדרבה, הגויים העריכו את עם ישראל, אהבו את עם ישראל, התחברו עם עם ישראל, וכך באמת היה מצב של חירה מלך צור שסייע מאוד לשלמה, מלכת שווה שבאה לראות את חוכמתו, והאחדות והשלום מגיעים באמת לכל האנושות יחד.